כמובן רציתי לדבר על הרב קוק, אבל לדבר על הרב צוקרמן, שזה אותו דבר. אני מקריא מן ההספד שכתבתי הבוקר, כי קשה לי לדבר. היום בשלושה באלול נפטר מרן הרב קוק. ונפטר עוד מעט היום, כאשר נכבה ניצוץ מאורו הענק, מורי ורבי הרב יהושע צוקרמן זצ"ל, שהיה תלמיד נאמן שלו, וכמובן של רבינו הרב צוק. הגדר של תלמיד חכם אמיתי אינו רק מי שזוכר את דברי רבו, אלא כאשר הוא ניצב במצבים חדשים עליהם לא דיבר רבו, הוא עושה מה שרבו היה אומר לעשות, כי הוא ירד לסוף דעת רבו. רבינו הרב יהושע אכן ירד לסוף דעתם העמוקה של שני רבותיו אלי הקדושים. לכן כל חייו מסר נפשו על התורה, ללמוד תורה וללמד תורה בכל מלוא רוחב הארץ. אי אפשר לתאר את מסירות נפשו בעבודה הקדושה זו. הוא לימד את כל אחד ללא לאות, גם דתיים, גם לא דתיים, גם יהודים בארצנו, גם יהודים בחוץ לארץ, גם מבוגרים, גם צעירים, סוגריים, כגון אני הדל, ששמעתי שיעוריו בהיותי נער רך השנים, ושמעתי מפיו דברים שלא שמעתי מעולם, סוגריים. כמו יהושע בן נון ידע להתהלך עם רוחו של כל אחד, אך לא במובן של הסכמה שטחית ורדודה, אלא בעומק עצום ומוסבר בצורה מהירה. הוא תמיד היה חד וחלק, ברור בגדרותיו הקולעות, מלאות עוצמה, עוצמה של אמת. הוא לא היה מוכן לשום פשרה הלכתית או אמונית באף תחום. אבל יחד עם זה התייחס באהבה פנימית עמוקה לכל יהודי באשר הוא. לכן הוא הקים תנועת אלעמי להפצת התורה בכל מרחבי עם וארץ, גם למען שבתות עבור קצינים ונשותיהם. לכן הוא יזם הקמת ישיבה באילת ונסע לשם בתדירות. לכן הוא טרח למרחקים בחוץ לארץ תכופות כדי להביא יהודים לכאן. סוגריים, גם אותי הדל הוא משך למלאכת קודש זו. הוא בעצמו היה טורח והודיע לי מתי עליי לנסוע. פעם אחת אמרתי לו שקשה לי לנסוע ואין לי זמן. הוא לא ענה, אלא הסתכל עליי בתמיהה, בעיניים מחייכות. די היה בזה. השתכנעתי. אם הוא הגדול מוצא זמן, קל וחומר אני הקטן. סוף סוגריים. לכן הוא היה שותף פעיל בהקמת יישוב קשת, למען עצירת הנסיגה מהגולן. כמו בכל דבר, הוא נסע בעול עם כולם. הוא עבד עם חברי קשת בגידולי שדה של קיבוץ מרום גולן. העמיס חבילות חציר על הפלטפורמות, הוא עבד כל הזמן. תקע כלשון בחבילת החציר והעיף אותה בדיוק למקום שנצרח על הפלטפורמה לעיניהם המשתאות
של חברי הקיבוץ. מאז נוצר קשר רציף בינו לביניהם. אחינו היה ענב שבא ענבים. מעולם לא לקח שום כבוד לעצמו. הוא הסתיר גאונותו. בש"ס ובפוסקים, בעמקי תורה ובסתרי תורה. ענב נחבא אל הכלים, הוא לא רצה ליהנות משל אחרים. סוגריים, פעם ביקש ממני הדל ספר שערכתי משיחות הרב צבי. מיד הבאתי לו במתנה, אך הוא סירב בכל תוקף והתעקש לשלם. ספרים רבים לא יספיקו לתאר ים החוכמה והחסד של אותו ענק שהיה ראוי להיות רב ראשי לישראל ואף רב ראשי לעולם. אך אין זה פותר אותנו מללקט פירורים מתחת לשולחנו. זה הענק מעולם לא התעייף, תמיד פעל ומשך קדימה. שנים רבות הוא נסע על אופנוע, כמובן בזהירות מוחלטת. הוא בעצמו היה דומה לאופנוע דקדושה שמושך קדימה בעוז ובגבורה. הוא פעל תמיד מכוח עצמו ולא ביקש שום סעד, כמובן מלבד הנשמה הפנימית שענק ממרן הרב ומרבנו. בדורות אלה של עוני רוחני וחושך אפלה, ריבונו של עולם בחמלתו הגדולה שולח לנו מדי פעם מגדל אור המפיץ אור ענק ונעים. המגדל אור קבע, אך הוא הדליק מגדל אורים רבים, עשרות ואפילו מאות אלפים רבבות מגדל אורים גדולים וקטנים. וכמובן איתו בעבודת הקודש הרבנית הצנועה הצדיקה החסודה שמעט יש כמו הבולמים. תהיה נפשו צורה וצרו החיים עם כל הצדיקים הגאונים המסורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, דיין האמת. ההספד מתחיל ב-4. אז אנא להצטייד בספרים, יהיה הרבה זמן ללמוד.